מי זה? מי זה? זה מני, מה אתה? מני, מה אתה צועק באמצע הצהריים? איפה? את עולה. איפה שרון? שרון יושן עכשיו. את עולה להעיר אותו? אני לא מעירה אותו עד שנרדם לי. תעיר אותו. אני לא מעירה אותו, התהפך העולם. תעיר אותו. אני לא מעירה אותו, הוא יושן שנת צהריים, מה אתה לא מבין? אתה עולה להעיר אותו? אני לא מעירה אותו. איך קוראים לך? קוראים לי מאירה. אז תעירי אותו. אתה מתחצף אליי? תעירי אותו. טוב, חמוד, אני מתקשרת להורים שלך, ותראה איזה מכות היא תיתן לך, חמוד. לא להביא לי כזה לאמא שלי, אני הולך. תפחד. הלוואי, מה קרה לך? אז תלך. אני הולך. תלך. הולך. אני לא רואה שאתה הולך. את לא רואה טוב. יאללה לך כבר. טוב, זה אני הולך בגרוע. ילד קקה. אני צעק לה. שרון! מה אתה צועק? שרון! תהיה בשקט כבר. כנסי, מסתנת. שרון! שמעתם מה הוא אמר לי? שרון! אני לא מאמינה לי את הילדים, שרון! תענה כבר לילד המפגר הזה! שרון! תענה כבר! שרון! המשחק יתפטר.